מראה בין בית הלל לבית שמאי. הם יחלקו אם נוח לו לאדם שנברא או נוח לו שלא נברא. האם כדאי לו לאדם שיברא או לא כדאי. מדוע שאלו את השאלה הזאת? למי זה מעניין? למי זה חשוב בכלל? שימו לב, הם לא שאלו מה תכלית האדם בעולם הזה, בגלל שזה קצת מרומז בתורה בפרשת בראשית, שהקדוש ברוך הוא שם את האדם בגן עדן לעובדה ולשומרה. כלומר, לבן אדם יש תפקיד בעולם הזה, הוא עובד, הוא שומר, הוא שותף בבריאה. הם גם לא שאלו בשביל מה הקדוש ברוך הוא בכלל ברא את העולם, מה התכלית. גם את זה כתוב קצת ברמז בתורה, לטיבך ואחריתך. יש עניין של שכר מצוות לעתיד לבוא בעולם הבא. זה הם הבינו, הם שאלו שאלה אחרת. האם בכלל כדאי לו לאדם להיות בעולם הזה, לחיות? מה השאלה פה? הם רצו לאדם מבחינה סטטיסטית. האם יש לו בן אדם את כוחות הנפש לעמוד במשימה שהוטלה עליו? סוף כל זאת, ישנם לחצים, קשיים, מלחמת היצר. לא קל, החיים לא קלים. האם הבן אדם יוכל להחזיק מעמד? האם הוא יוכל להתמודד עם הכל? האם הוא יוכל להצליח? מהם הסיכויים שלו להצליח או להפסיד? זה מה שהם רצו לדעת. והם הגיעו למסקנה, אחרי שנתיים וחצי, נוח לו שלא נברא. היה כדאי שבכלל לא ייוולד. קשה. מבחינת סטטיסטיק, הסיכויים הם לא טובים שיצליח במשימה. משל, למה הדבר דומה? תראו לעצמכם מי שקונה כרטיס בלוטו. מבטיחים לו 50 מיליון דולר, אז הוא אומר, אני אשקיע דולר אחד, מקסימום, מה הוא יכול כבר להפסיד? דולר, נכון? השקעה לא גדולה. מה אם הוא ישקיע 50 אלף דולר? תסכימו איתי שפה כבר זה הדבר רציני יותר, נכון? נכון שהסיכויים שלו להרוויח הם סיכויים קטנים, אבל גם כן הסיכויים שהוא יפסיד 50 אלף דולר הם גדולים מאוד. פה ההשקעה היא גדולה יותר, חמור יותר. וזה לא פשוט שבן אדם ייקח 50 אלף דולר. צריך לחשוב על זה מעט פעם אם לעשות דבר כזה. הוא עלול להפסיד המון כסף. ואדם נולד, מתחתן, מביא ילדים לעולם, בונה בית, עובד קשה, חיים לא קלים. האם הוא יצליח בסופו של דבר להשיג משהו מזה, האם יצא לו משהו מזה? משקיע המון, הוא עלול גם כן להפסיד המון. עובדים קשה. זאת השאלה. בסופו של דבר הם אמרו לנו שנוח לו שלא נברא, אבל עכשיו שנברא יפשפש במעשיו. מכיוון שהוא נברא, לא שואלים אותה, אתה רוצה להיוולד או לא? על כוחך אתה נוצר, כמו שאמרו חכמנו. אז מכיוון שנוצרת, תפשפש במעשיו. מה הכוונה תפשפש במעשיו? תבדוק את עצמך, תשאל את אותה שאלה שאנחנו שאלנו את עצמנו, תשאל אותה גם כן מדי פעם. האם כדאי לי שנבראתי? מדי פעם, כל שנה, תשאל את השאלה הזאת. איכן אתה עומד? האם היה באמת כדאי, או שאתה כזה עבריין, עושה את כל העבירות בעולם, שבאמת לא היה כדאי? כדאי לו לבן אדם לשאול את השאלה הזאת. מסיבה הזאת הם שאלו, כדי שאנחנו נשאל כל שנה, איך אנחנו, איפה אנחנו נמצאים? האם כדאי שנבראנו או לא? חכמנו גם כן אמרו לנו, חייב אדם לשאול את עצמו, מתי יגיעו מעשיי למעשי אבותיי אברהם, יצחק ויעקב? גם שאלה חשובה, שכל אחד ישאל את עצמו, מתי אני יכול להתדמות לאבותיי, לסבא, לאברהם, יצחק ויעקב? מדוע שהבן אדם ישאף לזה? אנחנו חושבים שרק הגוף גודל. האמת היא שהגוף גודל, אבל גם הנשמה צריכה לגדול. בזמן שהגוף מפסיק לגדול בגיל 18, אולי 20, הנשמה יכולה לגדול, להמשיך לגדול, ולהגיע להישגים גדולים מאוד שאין לה בכלל שום מושג. בכדי שהנשמה הזאת תוכל להגיע להישגים גדולים, היא חייבת לשאוף. לשאוף, תמיד לשאוף, מתי אני אוכל להגיע. ככה היא חייבת לחשוב, בכיוון הזה. בן אדם שלא מתקדם בחיים, שלא שואף, אז הוא ניסוג אחור. משל, למה הדבר דומה? תראו לעצמכם, אתם משקיעים 10,000 דולר בבנק, וזה יושב שם ולא מקבלים ריבית. היום בכלל הריבית נמוכה מאוד. אבל בואו נגיד שיש לכם כזה חשבון שבלי ריבית, יושב שם הכסף 10 שנים. מה יצא מזה בסוף? האינפלציה תוכל לבד. זה לא נשאר אותו דבר, הבן אדם לא נשאר אותו דבר. אם הוא לא מתקדם, אם הוא לא משתפר, אז הוא מסוג אחור. הוא מפסיד, הערך שלו הוא מפסיד. אין דבר כזה להישאר אותו דבר. לכן חכמים אמרו, חייב לשאול מתי יגיעו מעשה למעשה אבותי אברהם, יצחק ויעקב. ואם הוא ישאף, יש סיכויים שהוא יגיע. מה הדחף שיש ליהודי להגיע? מה נותן לו את הדחף? אנשים חושבים,
יש לו יצר הרע, יש לו יצר טוב. לא, לא נכון, לא בדיוק. זה לא מדויק. גם לגויים יש יצר הרע ויש להם יצר טוב. זה קצת משפיע על המעשים, זה נכון. אבל הדחף הפנימי, הדחף שהבן אדם יש לו, שיהודי יש לו, להתקדם בחיים מבחינה רוחנית, זה, קוראים לזה הניצוץ האלוקי אשר בקרבו. הנשמה. אתם אולי ככה, אולי הפתעתי אתכם קצת, לגויים אין נשמה. אנשים קצת מתבלבלים, יש רוח, יש נפש, יש נשמה. נשמה, האמת היא, רק שייכת ליהודי. לפחות המדרגה של נשמה. הניצוץ האלוקי הזה רק ישנו ביהודי. והיא זאת שנותנת לו את הדחף להתקדם, להתקרב לקדוש ברוך הוא. זה מה ששלמה המלך אומר לנו במשלי. נר השם, נשמת אדם. הנשמה נמשלה לנר. מדוע לנר? קודם כל, על פי הקבלה, הנר, אתם יודעים, מנר אחד אפשר להדליק הרבה נרות. הנשמה מסוגלת להתחלק להרבה ניצוצות, הנשמה המקורית. מה העניין שתתחלק? בגלל שאם הנשמה לא תקנה בעולם הזה מה שהיא צריכה לתקן, היא יכולה לחזור לגלגול, ומה שחוזר בגלגול זה הניצוץ, זה רק חלק מהנשמה, מה שלא תקנו. אז הנר, כמו שהנר מתחלק, הנשמה גם יכולה להתחלק. הנשמה גם כן נמשלה לנר בגלל שהנשמה מאירה את השכל, היא נותנת לו את הכיוון. ועוד דבר, תסתכלו על הלהבה, תמיד פונה למעלה, להזכיר לנו שהנשמה גם כן באה מלמעלה. שלמה המלך בספר קהלת נותן לנו קצת יותר אינפורמציה לנשמה. הוא אומר כך, והרוח תשוב אל האלוקים אשר נתנה. אז הוא כבר אומר לנו הרבה דברים בפסוק הזה. קודם כל, הנשמה זה רוח, זה דבר רוחני, זה לא גשמי, דבר ראשון, אבל. ותשוב אל האלוקים, כי חלק אלוק ממעל, אז היא חוזרת אליו. מה זה תשוב? תשוב שהיא נצחית, היא לא נשארת בקבר, כמו הגוף, היא חוזרת למעלה. וגם כן תשוב, יש בכוחה לתקן, לחזור בתשובה. יש עוד דבר שאולי שמעתם, אתם שמעתם מה זה מוות קליני? מוות קליני, כולם מכירים מה זה מוות קליני? NDE קוראים לזה באנגלית, Near Death Experience. הרבה אנשים חוו את החוויה הזאת, יהודים וגויים. בן אדם פתאום רואה את עצמו מת, יוצא מהגוף שלו, מרחף על הגוף, הנשמה יוצאת, הנשמה או הרוח. הנה פתאום הוא נכנס לאיזה מנהרה, פתאום הוא כבר רואה, מתחיל לראות את הקרובים שלו מתקרבים, פתאום הוא רואה איזה אור חזק מאוד, וזאת השכינה, ומהאור הזה, האור הזה שופע חום ואהבה. והוא רואה פתאום שהוא רוצה להידבק באור הזה, וקשה להגדיר את האור הזה. כולם שחזרו אחר כך, פתאום, אחרי שהם ראו את כל זה, אומרים להם, הם שומעים איזה קול, הם חייבים לחזור, עוד לא הגיע הזמן שלהם, ופתאום הם מרגישים שהם נכנסים בחזרה לתוך התקופה, ופתאום רואים את האמבולנסים, כולם עובדים עליהם. פתאום העיניים נפתחות, ופתאום מתעוררים. זו חוויה של מוות קליני, שהבן אדם יצא, נפטר לכמה רגעים, אולי אפילו לשעה יותר, ואחרי זה הוא חזר, לא הגיע הזמן שלו. בינתיים הוא הספיק לראות מה שאנחנו לא יכולים לראות בחיים. הוא ראה את השכינה, והוא רואה גם איך שהוא רוצה להידבק בשכינה. הנשמה, הרוח שואבת, היא נשאבת, היא שואפת להגיע להידבק בשכינה. זו הכוונה של הפסוק, והרוח תשוב אל האלוקים. מה רואים מכל זה? מה הבנו מכל זה? שבן אדם שחוזר בתשובה, זה סימן מובהק, שכנראה הנשמה מדרבנת אותו, היא מובילה אותו בגלל שהיא רוצה לחזור, היא רוצה להידבק. מי שלא חוזר זה לא מעניין אותו, סימן שהיצר שולט עליו, הוא קבול בידי היצר. זה פשוט מאוד, מי שמתעורר, ופתאום יש התעוררות כזאת. לפעמים כתוב בספרי הקבלה, בן אדם שיש לו הרגשה מיוחדת בראש השנה ביום הכיפור, פתאום הוא מתחיל לבכות. הוא אף פעם לא בוכה, פתאום הוא מתחיל לבכות, יש לו איזו התעוררות פתאומית, סימן שבאותו רגע דנים את הנשמה, והנשמה מרגישה. אז לפעמים הבן אדם מתעורר, זה סימן טוב, שיש לו נשמה טובה, מרחמים עליו מן השמיים, מעוררים אותו, הוא מתקרב. אבל בן אדם שאין לו בכלל את המחשבות הללו, אף פעם לא מתעורר, זה לא סימן טוב, סימן שהוא קבור בידי היצר. וככל שהבן אדם נטמע יותר בטומאה, הוא מתרחק יותר ויותר מהקדוש ברוך הוא. ומה רע בכך? באדם שמתרחק ועושה עוונות, כתוב בספרי הקבלה שהוא יוצר מחיצות. וככל שיש יותר מחיצות, התפילה שלו בכלל לא מתקבלת ממנה. באדם יכול להתפלל שעות, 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 לבכות בתפילת נעילה, לבקש. אבל אם הוא יצר הרבה מחיצות, קשה. קשה לתפילה הזאת לחדור. הקדוש ברוך הוא בכלל לא שומע על התפילה שלו. לכן יש צורך בתשובה, כדי לשבור את המחיצות. הקדוש ברוך הוא בחסדו הגדול,
נתן לנו יומיים בשנה, ראש השנה ויום הכיפורים, בחסדו, ממש בחסדו הגדול. מה זה ראש השנה? הקדוש ברוך הוא אומר, טוב, בסדר, קלקלת, תתחיל דף חדש בחיים. ראש השנה זה שנה חדשה. אני מתחיל מחדש, גם אתה תתחיל מחדש. זה דבר ראשון. מה זה יום הכיפורים? יום הכיפורים, הקדוש ברוך הוא אומר, בסדר, אתה מתחיל דף חדש, אבל ישנם נגדך הרבה תיקים פליליים. התיק הפלילי הזה, העבירות, העוונות, הם מקטריגים, הם יפריעו לך בהצלחה שלך, בפרנסה שלך, בבריאות שלך, בילדים, בזיווג. תיק פלילי נגדך, התיק הפלילי זה הקטרוג, זה המקטרג שנוצר על ידי העבירה. הם מפריעים לך, הם יפריעו לך. אני אעשה לך טובה נוספת. אני ביום הכיפורים, אני גם אבחוק לך, אסרוק לך את התיקים, אני אזרוק אותם. אתם יודעים, במשטרה בארץ יש תיקים, מלא תיקים. הם שומרים את כל התיקים, הם לא סורקים, לא שוכחים. כזה בכל אומר, אני סולח, אני סורף, אני מוציא את זה. נתחיל מחדש, זו טובה גדולה מאוד, ממש חסד מבורא עולם. ששורף לנו את התיקים שלא יקטרו, שלא יפריעו לנו בחיים. טוב, אז עכשיו הבנו שהתשובה היא חשובה מאוד. צריך קצת להבין מהם העיכובים, למה אנשים בכלל לא חושבים על זה? למה כל כך חשוב, מה כל כך טוב? מהם העיכובים? על זה אני קצת רוצה לדבר. מה מונע מאנשים לעשות תשובה? כולכם, אני מקווה, מכירים את הפסוק, הנביא זועק, הוא אומר, ידע שור קונהו וחמור אבוס בעליו, וישראל לא ידע, עמי לא יתבונן. הנביא אומר לנו, פלא, חיה, בהמה, הן יודעות מאיפה בא האוכל, מי הבעלים, ועם ישראל, שנקראו בנים אתם לשם, יצור כפיו של הקדוש ברוך הוא נזר הבריאה, האדם לא יודע, הוא לא חושב לרגע, לא מתבונן, מי נותן לו את האוכל, מי מפרנס אותו, מי מחיה אותו, למה שלא יחשוב? למה שלא יתבונן? החיה עושה את זה, החיה יודעת, הבהמה יודעת. עכשיו, בן אדם לא ידע, איזה פלא. הנביא אומר, זועק, למה אתם לא מתבוננים? בן אדם לא מפסיק לרגע, הוא עובד, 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 חושב את הכסף, זה הכל. לא מפסיק לרגע, רגע, מה אני עושה פה בכלל? לא באתי לאיזה פיקניק לטייל פה? צריך לעצור רגע ולחשוב, מאיפה בא לי כל זה? מי נתן? מי נותן לי? חכמנו, תקנו לנו כל מיני ברכות בכוונה, שנדע ונזכור. מי נתן לנו את האוכל, תודה רבה. אחרי שגמרנו לאכול שוב ברכה, שתמשיך לתת, נכון, לא להיות כפיות טובה, חכמנו תקנו כל מיני דברים, ברגע שיוצאים מהדלת, תנשק את המזוזה. דברים שלא כתובים בתורה, הם תקנו, הם רצו לחזק את האמונה, הם יודעים שהאדם הוא עובד קשה, שוכח, חושב שהוא עושה, הוא מייצר, קיבל PhD באוניברסיטה, בטח שיכבדו אותו, זה לא קשור עם שום דבר ל-PhD, הקדוש ברוך הוא זה שמפרנס, בן אדם לא עוצר לרגע לחשוב מי מאכיל את בניו, מי נותן לו את הפרנסה. זה הדבר הראשון, זו הנקודה הראשונה. לא עוצרים לרגע. ראש השנה ביום הכיפורים זה כמו משטרה נגדת שעוצר אותנו באמצע הדרך. תארו לעצמכם, אני לא אוהב לספר את זה, אתם עושים, מישהו פה רוצה לנסוע למשל לסן פרנסיסקו. דרך ארוכה, נכון? אז פתאום הוא עולה, הוא חושב שאף אחד לא רואה אותו, הוא נוסע על 100. פתאום המשטרה עוצרת עליו, נותנת לו רפורט. ככה מתחילים לשוחח קצת, טוב, בסדר, עברת, ועכשיו תגיד לי, לאן אתה רוצה להגיע? אני רוצה להגיע לסן פרנסיסקו. לסן פרנסיסקו, אתה נמצא על 405 סאוט, אתה בכלל בכיוון ההפוך. עשה לו טובה, השוטר הוא לא עשה לו טובה. קיבל רפורט, אולי זה יעלה לו, מי יודע כמה זה יעלה לו, אבל הוא עשה לו, בסופו של דבר, עשה לו טובה. תארו לעצמם, הוא מגיע עד סן דייגו, אחרי זה הוא חייב לחזור. כמה זמן הוא הפסיד? 4, 3, נו, בוא נראה, מי יודע את האמת פה. כמה שעות הוא הפסיד? 6. 6 שעות הפסיד אם הוא היה מגיע לסן דייגו. למה? שעתיים שהוא נסע לסן דייגו, שעתיים שהוא צריך לחזור ללוס אנג'לס, ועוד שעתיים שהוא כבר היה יכול להיות בדרך לסן פרנסיסקו. נכון? 6. הבן אדם נוסע, נוסע. היה מבוגר, כבר הגיע ל-60 שנה, תזבז את החיים. תמיד הקדוש ברוך הוא חייב לעצור אותו. הבובצ'יק, אתה תמשיך עוד קצת, יגמר לך הזמן. הדלק ייגמר. הקדוש ברוך הוא עושה לנו טובה, תעצור רגע, תחשוב מה אתה עושה פה בכלל. טוב, אז צריך קודם כל להבין למה באמת אנשים לא עוצרים, לבד. צריכים שמישהו יעצור אותו, שראש השנה תעצור אותו, שפיפו תעצור אותו, או חלילה שאיזה אסון תעצור אותו, יעצור אותו. למה אדם בעצמו לא עוצר לבד? אז הסברתי זה כך, אנשים פשוט מרחמים על הגוף ולא מרחמים על הנשמה. מאיפה אני יודע את זה? לא מזמן אשתי התלוננה, הגיע הזמן להחליף את המזרונים. מתי דרך אגב צריך להחליף מזרונים? מישהו יודע פה? מתי הגיע הזמן
להחליף את המזרון. צריך לשאול אולי את האנשים פה. שכבר מרגישים את הקפיצים, נכון? שכבר מרגישים את הקפיצים, זהו, נכון? יש כאלה שלא מחכים. מעשר שנים גמרנו, נחליף. פשוט, מגיע הזמן שמשהו כואב, אנחנו מרגישים שמשהו חסר לנו ורוצים להחליף את המכונת כביסה, את המכונת ייבוש, את המכונית. משהו לא בסדר, זהו, מפריע לנו. אנחנו מרחמים על הגוף. הבעיה צריך להיות אותו דבר על הנשמה. צריך באמת גם לרחם על הנשמה. אם הנשמה לא מרגישה שחסר לה משהו, משהו לא בסדר. מישהו שאל אותי אתמול שאלה מעניינת מאוד. כבוד הרב, אתה היום דיברת שכתוב לא תטורו אחרי לבבכם וחיים לכם. אסור לגברים להסתכל על נשים סתם. עבירה, זה יכול להביא בעוד עבירות. התורה אומרת לנו, דיר בלק, תיזהר, זה לא טוב, זה לא בריא וגם אסור. אבל כבוד הרב, מה אם זה לא מפריע לי? אני ככה התרגלתי כבר, זה בכלל, אני מסתכל על אישה, זה לא מזיז אותי. אומר, זה באמת, יש לך בעיה רצינית מאוד. אם אין לך את הרגישות הזאת, שכשאתה מסתכל על אישה יפה, זה לא ככה מפריע לך, זה משהו, אתה ממש מקולקל. תתבייש. אין, שאתה, הוא חשב שמותר לו כבר. זה לא מפריע, לא מותר. זה לא, אם אני מסתכל כבר, זה לא אכפת לי. זה כבר לא מפריע, אני התרגלתי. אם אני התרגלתי, זה בעיה מאוד מאוד חמורה. אני איבדת את הרגישות הזאת, שלכל בן אדם, בדרך הטבע יש את הרגישות, אפילו עד בגיל 80, כך אומרים הסקנים, שגם בגיל, גם, זה, היצר עליו לא, לא עוזב את הבן אדם. אז איבדת את הרגישות, בעיה חמורה מאוד. למה לא מנחמים על הנשמה? בגלל שאיבדנו את הרגישות. אני אספר לכם סיפור, איך אני יודע את זה. הייתי בצפת לפני 20 שנה, הייתי גם בצפת בזמן האחרון, גם כן, אבל לפני 20 שנה היה הסיפור הזה. אני ניגש לקבר של הבית יוסף, פתאום בא אליי איזה, ככה אברך צעיר ואומר לי, יש לי לב מאבן, אני לא מסוגל לבכות. אני פשוט ריחמתי עליו, הייתי צעיר, אמרתי קצת, מה אפשר לעשות מסכן, לא יכול לבכות. אבל אותו לילה שאלתי, באמת, למה, איך זה יכול להיות שבן אדם לא בוכה? אם הוא רוצה לבכות, אני יודע שאצל אנשים זה צ'יק צ'אק בוכות. ככה, תוך כמה שניות. אצל הגבר נכון לוקח יותר זמן. אבל מי שרוצה לבכות, אז למה שלא יהיה לו? למה שיהיה לו בעיות? מה הקושי בכלל לבכות? הגעתי למסקנה שאם הבן אדם לא בוכה ורוצה לבכות, סימן שמה שכואב לו לא מספיק כואב לו. אם באמת היה כואב, היינו בוכים. ועוד איזה דמעות. אם אין דמעות, אין בכי, אז לא מספיק כואב. הבן אדם נהיה אדיש. טוב, עדיין לא פתרנו את הבעיה. טוב, אז הבן אדם לא רגיש. אבל איך הוא הגיע לזה? איך הוא הגיע לזה שהוא איבד את הרגישות שהוא לא בוכה? התורה מגלה לנו. התורה נותנת לנו את התשובה איך זה קורה שהבן אדם מאבד את הרגישות. כי עם כשעורף אתה. פשוט מאוד. מה זה כשעורף? אנחנו היום בארץ לא אומרים למישהו אתה כשעורף. אומרים לו אתה עקשן. למה לעקשן קוראים כשעורף? מישהו פה רוצה פה להסביר לי? למה התורה אומרת על עקשן? שהוא קשה עורף. מה קשה לעורף? בן אדם שהוא עקשן, אז העורף שלו ככה, הפוך. הוא לא מסתכל אחורה. הוא ככה לא מסתכל, הוא מתעלם. נותנים לו מכות, לא מסתכל. מרביצים לו, מדברים אליו, לא מסתכל. הוא ככה מתעקש. קשה עורף, העורף מול המכות. זה העקשן האמיתי. לא מסתכל, מרביצים לו. הרביצו לך, קיבלת מכות, תחשוב לרגע, מאיפה זה קורה? למה זה קורה? בארץ. לצערנו בשנה האחרונה ראינו כל מיני צרות, אז בן אדם שהוא לא עקשן צריך להסיק מסקנות, למה מרביצים לי? למה אני מקבל מכות? ואז בצר לך, ברגע שיהיה לנו קשה, הקדוש ברוך הוא אומר, אז תבקש, תתפלל, תצעק אל השם. בינתיים לא שומעים שמספיק צועקים, שמתפללים, אבל זה מה שצריך להיות. אנחנו מקבלים מכות, צריך להסתכל, מי נותן לי פה, מי מרביץ לי פה? זו עקשנות, קשה עורף. התורה מגלה לנו שבן אדם שנהיה עקשן הוא מאבד את הרגישות. הוא נהיה אדיש, והוא גם נהיה אנוכי. מה זה אנוכי? אנוכי זה בן אדם שחושב רק על עצמו. הוא לא חושב מה טובת הכלל, מה התכלית שלי. חושב רק על עצמו. בן אדם שחושב על עצמו, אין לו סדר עדיפות נכון בחיים. חושב על עצמו. חכמים אמרו לנו מה חשוב בחיים. מה לא חשוב בחיים, הוא לא חושב על זה, הוא חושב רק מה טוב לו, מה כדאי לו. זה הכל בא מהעקשנות. מי שיודע מה התכלית ויודע מה התפקיד, הוא נזהר לא למעול בתפקיד. הוא נזהר מה צריך להיות סדר עדיפות, אם זה יזיק לי, אם אני אעשה את זה, זה יזיק לי, אני לא אעשה את זה.
מי שלא יודע, מי שלא מכיר מה התכלית, מה התכלית שלו אמיתי, אז הוא לאט לאט מסיח דעת מזה, הוא חושב רק על עצמו. ישנם אנשים שמסיחים דעת מהתכלית בחיים מסיבה אחרת, לא בגלל שהם עקשנים, סיבה אחרת לגמרי. הם פשוט חושבים שאפשר לדחות הכל למחר. מעניינה, שאל אתכם שאלה, חלילה, חז ושלום, מה יקרה אם הרופא יאמר לכם, נותר לכם 6 חודשים לחיות? זהו, בוא נגיד שהוא יודע, הרופאים לא תמיד יודעים, בוא נגיד שהוא כן יודע, 6 חודשים ולא יותר. אני רוצה לשאול אתכם שאלה, מה תעשו ב6 חודשים? מה תעשו ב6 חודשים? אפשר לקבל פה את... לקרוא תהילים 6 חודשים? אולי מישהו פה לא... אולי ללכת לנסוע לברמודה קצת, הוואי, מה? איזה אחת שמע לי, אני אסגר את הניירות שלי, איזה ניירות, על מה הוא התכוון, אבל... מה? מה אתה עושה? מה צריך לעשות ב6 חודשים? תשובה נורמלית, תשובה נורמלית מיהודי שיש לו נשמה טובה, צריכה להיות, אני אעסוק בצדקה וחסד, אני אקבע איתי לתורה, זאת תשובה נורמלית, נכון? מכיוון שאדם לא יודע כמה נותר לו לחיות, זה יכול להיות יום אחד, אלה שהיו היום בניו-יורק במנהטן, לא ידעו מה שיהיה להם, לא? והיו שם גם יהודים, נכון? לא, מה חשבו, חשבו שלא, שמשהו כזה יקרה? אדם לא יכול לדעת. בסיבה זו, חכמנו תקנו לנו שנחזור בתשובה. כמה פעמים היום? סלח לנו אבינו. כמה פעמים? שבן אדם לא ימות בלי תשובה. אבל חוץ מזה, אם היינו יודעים, בוודאי שהיינו עוסקים בזה. ואם לא עוסקים, סימן שאנחנו לא חושבים שזה יהיה. אלא שאם היינו חושבים שזה יהיה, כן היינו עוסקים. אם לא עוסקים בתשובה, לא עוסקים בצדקה ואחרי. סימן שאנחנו, יש לנו זמן עד 120. עכשיו, קודם כל, אני ככה אבנה את עצמי, אשקם את עצמי. אחרי זה אני אעשה את זה. הבן אדם פשוט מסיח את דעתו. האדם שמסיח את דעתו שוכח מהתכלית, אז הוא ממש מועל בתפקיד, הוא נהיה אדיש. הוא לא מנחם על הנשמה שלו. מנחם רק על הגוף. ישנה עוד בעיה, ישנה כמה בעיות. אנחנו מדברים פה על עיכובים. מה מעכב את התשובה? ישנו גם את העיכוב שנקרא חומריות. חכמנו אמרו, במקום שתתפלל לקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא, תן בליבי שהתורה תיכנס. ככה שאני אהיה את המפחם, שאני אבין. במקום שהבן אדם יתפלל שיכנסו דברי תורה במעב, שבמקום זה יתפלל, הקב' הוא, אל תיתן שמעדנים, תענוגים, ייכנסו בתוך מעי. החומריות, התענוגים, זה מאוד מפריע לבן אדם בחיים. הוא רוצה פשוט ליהנות, תהנה, תשתה בירה מכבי, תהיה גבר. ככה הם מוכרים לך את זה, את החומריות. ישנם עיכובים נוספים. דיברנו על הזמן שחולף, אנשים לא שמים לב לזמן שעובר, דיברנו על החומריות, ישנו גם כן דבר שקוראים לו הרגל. הרגל נעשה טבע, זה אדם שמתרגל למשהו, אז נהיה לו יותר קשה, ואז באמת קשה לו באמת לעזוב את זה. במשך הזמן, אחרי 20-30 שנה, הוא אומר, זהו, אני כבר זקן, נשכח מזה, זה מדי קשה עליו. זה נכון, ההרגל באמת מקשה עליו, אבל זה לא אומר שזה בלתי אפשרי, אבל ככה היצר מפתה אותו. ישנו עוד דבר שכולכם תבינו, מי שגדל בארץ, אתם בוודאי שמעתם את זה הרבה פעמים. דוד, מה שלום הבן שלך? תאמין לי, הוא מסודר. מה זה מסודר? מה, יש לו כבר דירה, ברוך השם, יש לו אישה, יש לו ילדים, יש לו פרנסה. קוראים לזה בארץ מסודר. זהו, מסודר, נכון? שמעתם? מה יקרה חלילה מחר אם איזה כדור ייכנס בו? איפה מסודר? הלך המסודר, אין פה, אין יותר מסודר. חושבים שזהו, יש לו ילדים, יש לו אישה, יש לו בית, יש לו פרנסה, אז הוא מסודר לכל החיים. אין דבר כזה מסודר עד הרגע האחרון. עד שבאדם לא הולך מהעולם הזה, אי אפשר, מה, אפשר להגיד הוא מסודר? אין דבר כזה מסודר. אפילו הצדיקים ידעו שהם לא מסודרים. אסור לצדיק להאמין בעצמו שהוא צדיק. אם הוא חושב שהוא צדיק, הוא לא צדיק. הוא לא יכול לדעת עד הרגע האחרון אם הוא צדיק. אולי הוא ייכשל. היו הרבה אנשים גדולים שנכשלו. אין דבר כזה מסודר. למה אמרתי, למה הזכרתי את הנקודה הזאת? שישנם אנשים פשוט שיש להם ביטחון עצמי מופרז. הכל בסדר, ברוך השם הולך לי טוב, אז לא חושבים שמשהו לא בסדר. הקדוש ברוך הוא רוצה שתהיה לנו בחירה חופשית. אם הוא היה מעניש על כל דבר, כדי שנקבל את המסר, זה לא בסדר, אז אין פה את הבחירה, הוא היה שולל את הבחירה חופשית. הקדוש ברוך הוא רוצה שתהיה לנו בחירה חופשית, אז הוא, פעמים הוא עושה את זה ככה.
תחשוב שהכל בסדר, הבן אדם עושה מיליונים, מחלל את השבת, אוכל נבלות וטרפות, עושה כל מיני עוונות, הולך עם גויות, לא קרה לי כלום, כנראה זה בסדר. אני חילקתי הרבה צדקות, אז כנראה הקדוש ברוך הוא מוחל לי. אין דבר כזה. הקדוש ברוך הוא ערך אפיים רב חסד באמת, ולפעמים הוא מחכה, יש לו הרבה סבלנות, אבל הוא לא מוחל. אסור לחשוב שהכל בסדר, הכל מסודר. הביטחון עצמי הזה מקלקל, זה רק מפריע. לכן אומר הפסוק, אשרי אדם מפחד תמיד, מפחד תמיד לא משודדים, מפחד מהעוונות שלו. הוא מקשה ליבו, ייפול ברעה. מישהו עקשן מקשה ליבו, זה לא יפרה לי. בסוף הוא ייפול ברעה. היום, בדור שלנו, התשובה היא חשובה מאוד מכמה סיבות. א', כתוב בספרי הקבלה, ישנו דבר שקוראים לו גאולה פרטית, וישנו דבר שקוראים לו גאולה כללית. בן אדם שעושה תשובה, חוזר בתשובה, אז הוא גואל את עצמו. גואל את עצמו מהצרות שלו. בדורו של משיח יש גם עניין בזאת השם שנקראת גאולה כללית, שבקרוב נראה את זה. אנחנו חייבים לזכור שהתשובה שלנו לא רק עוזרת לנו, היא בזאת השם גם תעזור לכלל. ולכן התשובה היום חשובה יותר ממה שלפני 100 שנה. טוב, אז השאלה היא, מה עושים עכשיו? איך עושים תשובה? הנביא אומר לנו כך, קחו עמכם דברים. לא כתוב דיבורים, מה זה דברים? תתחילו לעשות משהו, קחו איזה מעשה, מעשה אחד. תתחילו עם איזה מעשה אחד, בן אדם שלא מניח כלים, תתחיל להניח. לא הולך למניין, תתחיל ללך למניין. לא קובע איתים, קח דבר אחד, אל תיקח מדי הרבה. תפסת מרובה, לא תפסת, זה גם יצאת היצר. זאת אומרת, היצר אומר לבן אדם, אתה בכלל, אתה רשע מרושע. ש? והוא נכשל. אז אסור לקחת מדי הרבה, כדאי להתחיל עם מצווה אחת. קחו עמכם דברים. מה זה עושה? המעשה הזה, כתוב בספרי הקבלה, עושה לו, עושה פלאות. א', זה מראה שהוא אדם רציני. הוא לא בא ומבקש, חטאתי, עביתי, פשעתי, ואחרי זה הולך עושה את כל התועבות. הוא לוקח על עצמו מעשה, זה מראה שהוא רציני. הוא התכוון ברצינות למה שהוא אמר, חטאתי, עביתי, פשעתי. הוא לקח על עצמו, זה דבר, זה א'. ב', ברגע שהבן אדם עשה מעשה אחד, אפילו מצווה אחת, שהוא לא היה מקיים אותה עד היום, הוא שובר את הקליפה. התומעה היא כמו קליפה שמחזיקה אותו. ברגע שהוא עשה מעשה אחד, הוא משתחרר, הוא שובר את הקליפה, ולאט לאט, על ידי המעשה הראשון, על ידי המצווה הראשונה, מצווה גוררת מצווה, ויהיה לו הרבה יותר קל להתקדם בחיים. דיברנו על הרגלים, איך עוקרים את ההרגל. מישהו פה היה פעם במקווה של הארי? המקווה של הארי קר מאוד. מה בצפת? כן. כן. יש, אומרים שישנה סגולה, שמי שטובל במקווה הזה, לא נפטר מן העולם עד שהוא חוזר בתשובה. אני חשבתי באמת, למה באמת יש סגולה כזאת? למה יש, שהוא לא נפטר עד שהוא חוזר בתשובה? אלא שמיים כל כך קרים, שברגע שהוא נכנס, הוא ממש, הוא נבהל. הוא חוזר מיד בתשובה. טוב, בכל מקרה, ישנה סגולה כזאת במקרה הזה. אבל לטבול, זה לא קל. אפילו בבריכה, מי שרוצה ללכת לשחות עם זה, מים קרים, הוא לא נכנס מיד. הוא ככה מכניס את הרגל. האמת היא שהדרך היחידה לעקור הרגל זה לקפוץ לתוך המים. קשה מאוד לעקור הרגל. הרגל זה, דברו עם מישהו שישן, כל החיים ישן. קשה מאוד. זה הרגל ממש קשה. זה ממש לטבול, ממש לקפוץ, כמו נחשון בן עמינדב, קפץ לתוך הים. אין ברירה אחרת. לעקור את הרגל. מי שלמשל הוא קמצן, אומר הרמב״ם, אין ברירה. תחלק הרבה בהתחלה. אחרי זה תחזור לדרך האמצעית. מישהו כעסן שיבליג, יצעקו, יקללו אותו, יבישו, כלום, מילה אחת לא יגיד. בהתחלה צריך ללכת לקצה השני, תקפוץ כדי לעקור את הרגל, אחר כך תחזור. אבא שלי סיפר לי שהיה איזה יהודי שהיה לו קשה מאוד לתת צדקה. אז הוא אומר לאבא שלי, כבוד הרב, מה אני אעשה? אז אבא שלי שואל אותו, תגיד לי, אתה יכול לתת ניקל? רבי, what's the big deal? ניקו, בטח, I can give ניקו. אז תן ניקו כל יום. אחרי שבועיים, אבא שלי פוגש אותו, מה נשמע? בסדר, I'm giving a nickel every day. אתה יכול לתת quarter? Quarter, רבי, what's the big deal a quarter? אז תן quarter. אז שהוא הגיע לחלק דולרים כל יום. לאט לאט התרגל. היה לו קשה בהתחלה לתת צדקה. לאט לאט התרגל, זה הכל הרגל. צריך קודם כל לקפוץ. הקדוש ברוך הוא גם עוזר. איך הוא עוזר? בדור של משיח, תגובה בספרים, שהקדוש ברוך הוא יעזור לנו בדרך מיוחדת מאוד. הוא יוכיח לנו שאנחנו לא יוכים בלעדיו, לא יכולים בלעדיו. חשבו בארץ, ראש הממשלה הזה, ראש הממשלה הזה יעזור לנו, הוא יהיה, אז הוא יעזור לנו, הוא יהיה, אז הכל יהיה שקט, הכל יהיה רגוע.
אנחנו רואים בסוף עם ישראל רואה ששום אף אחד לא יכול לעזור. אין לנו על מי לשען אלא על אבינו שבשמיים. אז בדורו של משיח הקדוש ברוך הוא יעזור לנו, וזה שהוא יוכיח לנו, אתם לא יכולים לסמוך על אף אחד, לא על אמריקה, כאילו מה שקרה. על אף אחד, אתם לא יכולים לסמוך על אף אחד, לא על הצבא, לא על ראש ממשלה, אלא על אבינו שבשמיים. אז הקדוש ברוך הוא גם יעזור לנו. אבל צריך לעצור ולחשוב על זה, להתבונן בזה. אבל הכי חשוב לדעתי מהכל, זה לזכור מה התכלית, בשביל מה באנו לעולם. בכלל, אדם צריך לחשוב מה הוא עושה פה. אם הוא לא חושב על זה, אז הוא עלול באמת לחשוב שמותר לו ליהנות, לעשות חיים ולשכוח מהכל. צריך לחשוב לרגע ולזכור שיש לנו פה תפקיד. בן אדם שיודע מה התפקיד שלו, יש לו סדר עדיפות. נכון, הוא נהיה יותר רגיש, הוא נהיה פחות עקשן, פחות חומרני. מה אני אלך לקנות אוטו חדש? שמה אני צריך אוטו חדש? אחרי שנה הוא יאבד את כל הערך שלו. אני אהיה מודאג אם הוא מקבל שריטה. הביטוח יעלה לי פי כמה. בשביל מה? בשביל מה אני צריך את הרכב? שיקח אותי לעבודה בסך הכל. אז בסדר עדיפות, נכון, הבן אדם יודע שהרכב הוא בסך הכל אמצעי, לא מטרה. אבל יש אנשים שאצלהם זה, מה המילה נכונה? זה לא סימבול. זה, זה כזה סטטוס כזה. מה? לא, זהו, אז הוא חייב שיהיה לו את המרצדס בנץ, והוא מחליף כל שנה. זה לא נכון, זה לא בסדר, זה לא המטרה, זה רק אמצעי. אני רוצה לספר לכם סיפור, מה זה, איך זה, שילדה בת 8, יש לה סדר עדיפות נכון, ויודעת מה חשוב בחיים. לא מזמן, כולכם שמעתם מה שהיה במסעדת סברו, נכון? בירושלים. משפחה, 5 נפשות, מהולנד, עולים חדשים, נספו. הייתה ילדה אחת מהמשפחה הזאת, מהולנד, שהייתה פצועה בבית חולים. אריק שרון בא לבקר אותה. היא בת 8, בא לבקר אותה, ראית אפילו תמונה, הוא הביא לה איזה בובה. הוא מדבר איתה והוא שואל אותה, מה היית רוצה לבקש ממני? במה אני יכול לעזור לה? תעשי, תבקשי משהו. מה הבקשה שלה? מה היא עונה לו? תשמור שבת אחת. זאת הייתה התשובה של הילדה. תשמור שבת אחת. ראש הממשלה נדהם, השרת לבנת כל כך נדהמה מהדברים שהיא ממש מיד ברדיו אמרה, תראו איזה שורשים, איזה חינוך יהודי. ילדה פצועה שאיבדה את אבא ואמא שלה וכמה מהאחים והאחיות שלה, ילדה בת 8, על מה היא חושבת? על שבת. זה סדר עדיפות נכון. זה מגלה, זה מוכיח שהילד, הילדה הזאת יודעת בשביל מה היא נמצאת בעולם הזה, מה החיים הם בכלל, מה בכלל חשוב בחיים. השבת חשובה. זה מה שהיא ביקשה מראש הממשלה. ממש מראה, זה מוכיח שהיא רגישה, היא יודעת מה חשוב, מה התכלית. דיברנו על תשובה של הפרט, אבל ישנו גם תשובה של הכלל. היום בדור של המשיח חשוב מאוד להחזיר יהודים בתשובה. לא רק את עצמנו, אתם יודעים למה? מה יחריב את הבית השני? שנאת חינם. מה יביא את הגאולה? אהבת חינם. איך מראים אהבת חינם? על ידי שחושבים על אחרים גם כן. אנחנו לא רק מתקרבים לבד, אנחנו גם רוצים לעזור לאחרים. מי שעוזר לשני, זה מראה לו שאכפת לו מהשני. אכפת לנו מהשכן. יש לנו איזה בן דוד או איזה חבר שלא שומר שבת, רוצים גם לזכות אותו, תבוא פעם לשבת, תתעום, תבוא לבית הכנסת. לא רק לחשוב על עצמנו. היום התשובה היא גם כן להחזיר אחרים בתשובה. מצווה גדולה מאוד. מאיפה אני יודע את זה? זה כתוב בספרים, אבל יש לי גם סיפור. לא מזמן הרב עובדיה יוסף חלם חלום. בחלום הוא רואה את המשיח. לא יודע אם שמעתם על הסיפור הזה. ממש לפני 6 שבועות, אולי חודשיים הכי הרבה. הוא חולם חלום, הוא רואה את המשיח בחלום שלו. הוא רואה שהוא נמצא בירושלים, אני חושב שזה היה אפילו ברחבה של הכותל. כבודו, הרב עובדיה אומר למשיח, כבודו נמצא פה, למה לא מתגלה? כך הוא שאל אותו בחלום. והמשיח עונה לו, איך אתה רוצה שאני אתגלה אם עוד יש מיליון ילדים יהודים שלא יודעים להגיד שמע ישראל? מעניין, חלום מעניין מאוד ואני מאמין שזה חלום אמיתי. יש לנו כולנו היום עבודה גדולה מאוד, לא רק לתקן את עצמנו, להחזיר כמה שיותר ילדים. מי שפה מכיר יהודי ששולח את הילדים שלו לבית ספר ממלכתי, פאבליק סקול, שיודיע לי, יש לנו כספים, יש לנו קרן,
שמוכנה, אנחנו מוכנים לעזור לאלה שפשוט אין להם, אין להם כסף, ולכן שולחים. היו באמת רוצים חינוך יהודי. פשוט לזכות כמה שיותר יהודים. ישנם הרבה ילדים היום שלא מקבלים חינוך. לא יודעים להגיד שמה ישראל. אני מבקש מכם, יש קרן, יש כסף, אם יש, אם נוכל להציל יהודי, איזה מצווה. לא רק שמצילים אותו, מצילים אותו ואת הילדים שלו, מי יודע כמה דורות, כמה זכויות לישראל מזה. חייבים לזכות אחרים גם כן בתשובה. אני רוצה לסיים במה שאמרו חז"ל בגמרא. זה נכון שבדרך שאדם רוצה ללך, מוליכים אותו. בן אדם רוצה להיות צדיק, נותנים לו ללכת להיות צדיק, לא יפריעו לו. בן אדם רוצה להיות רשע ולעשות עבירות, גם כן. בדרך שאדם רוצה ללכת, מוליכים אותו. נותנים לו ללכת. אבל מי שחוזר בתשובה, עליו כתוב משהו אחר לגמרי. הבא להתאר, מסייעין אותו מן השמיים. לא רק שנותנים לו, עוזרים לו. וזה דבר חשוב מאוד. מי שבאמת לוקח על עצמו, באמת רוצה להכשיל את המטבח שלו, לשמור שבת, וזה קשה מאוד. הוא חושב שלא תהיה לו פרנסה. הקדוש ברוך הוא יעזור לו מן השמיים. זה לא קל. יש כל מיני לחצים מהשכנים, מהחברה, במיוחד בארץ, מהרדיו, מהטלוויזיה, מכל ההשפעות הללו. יש הרבה לחצים, וזה ניסיונות. הקדוש ברוך הוא, למה הוא ניסה את אברהם אבינו ואת יצחק? מה, הוא לא ידע שאברהם אבינו צדיק גמור, הוא יעבור את הבחינה? למה הוא ניסה אותו? ללמד אותנו. אברהם אבינו עמד בניסיונות, גם לך יהיה ניסיונות, ועם ישראל יהיו ניסיונות. תעמוד בהם, אני אעזור לך. הקדוש ברוך הוא לא מביא ניסיון על הבן אדם שהוא לא יכול לעמוד בו. אז אם יש לנו קשיים, זה סימן שאנחנו יכולים להתגבר עליהם. אם לא, הקדוש ברוך הוא לא היה שם אותנו במצב כזה. אז אני רוצה לאחל לכם, שבעזרת השם, כולנו נחזור בתשובה שלמה, אני בטוח שתהיה לנו כתיבה וחתימה טובה. אבל אלה שיחזרו בתשובה וגם שיחזירו אחרים בתשובה, אז גם כי בעזרת השם יזכו לראות את הגאולה בקרוב. טוב, יש שאלות? רציתי רק קצת לדבר על העניין של התשובה, מכיוון שאנחנו מתקרבים ליום הדין וליום הכיפורים, וכפי שהזכרתי בהתחלה, אנחנו צריכים לעצור לרגע, אז נתתי לכם קצת חומר, שתוכלו לעצור להרבה זמן עכשיו, ביום, בלילה, לחשוב קצת, מה כל אחד צריך וחייב לתקן. לכל אחד יש משהו לתקן, אין דבר כזה. אם מישהו פה בחדר חושב שאין לו מה לתקן והוא מלאך, אז הוא צריך להיות כבר בשמיים. אם אנחנו נמצאים עוד פה בחיים, סימן שיש לנו משהו לתקן. אז אני אאחל לכם, קחו עמכם דברים, קחו על עצמכם משהו, ראש שנה כיפור. ובעזרת השם, הקדוש ברוך הוא יכתוב אותנו בספר חיים טובים ושלום. תגיד מי שנוהג לעשות את המשדרה שלנו. אני לא רגיל לדעתי מי שברח. תגיד, מי שיש לך את הנוסח שלך. רק רגע, עוד דבר, עוד נקודה. מכיוון שהתאספו פה הרבה חבר'ה, אני לוקח על עצמי, אני דיברתי ואמרתי לכם לקחת על עצמי, אז אני גם לוקח על עצמי משהו, שבלי נדר, אחרי החגים אני מוכן לבוא פה כל שבוע, לעשות שיעור קבוע. לזכות הרבים. ברוך התואר נועה להנו מלך העולם, שהכל נהיה בתבורך. אמן.
Thank you.